לא פשוט לעבור מה שאתה עובר, בטח לא פשוט עם ערכיך הומנים, רק אל תתבייש. הצופטים באלג'יריה לא היו יותר טובים. שמור על עצמך. שכח את מעשיך, שכח את השכחה, שכח את שכחת השכחה. למען יאריכון ימיך, למען יאריכון ימי בניך, למען יום אחד ישמעון על מעשיך, ויתקעון שתי אצבעות באוזניים, ויצבחון מפחד, צבחה ארוכה, וזעקת בנך, ביתך, לא תידום לעד. יהיה חזק, דוד מתו, וארך ימים, ראה את עיניהם של ילדיך, עורפיהם יחפזון לברוח ממך. שמור על קשר עם חבריך על הנשק, אחרי שבניך יתכחשו אליך, ברית בין המנודים. שמור על עצמך, חייליקו.